שאני זוכר את עצמי, אני אוהב מוזיקה. אבל לא מוזיקה שקטה, עצובה כזאת, אלא מוזיקה רועשת, טרנס, טכנו, מוזיקה שאפשר לשים באוזניות ולא לשמוע מה אחרים אומרים עליך. המוזיקה מצילה אותי. היום אני חוגג יום הולדת 19, ואני רוצה לשמוע את כל הרעש שבעולם, לא משנה מה יש בסביבי. זה קצת אירוני, שבלידה שלי לא שמעתי כלום, רק שקט. לפני 19 שנה אני מגיעה למשמרת לילה, מוצאי שבת, עם כל האנרגיות של השבת. כשאני מגיעה לחדר לידה, אני פוגשת צוות מטולטל, שמספר לי על בעצם לידת ילד חריג בלתי צפוי. הם ידעו שהם מצפים לי ילד בריא ושלם. הסצנה הזאת בתוך חדר לידה, לדעתי, היא תשאיר עד 120 חותם על כל אחד שהיה שם. אכלת שתית, ממי? אוקיי. עברתי את הקורס מילדות פה, ובעצם צמחתי להיות מיילדת בחדר לידה הזה, שזה היה חלום חיי. שאני אוכל לתת כוח לנשים ברגעים העצומים האלה של הלידה. תשחררי קצת. תאמיני שאללה מכוון לנו. לא ראו כלום בבדיקות? לא ראו את התסמונת דאון? זה הקדוש ברוך הוא. בול. זאת הנשמה הגדולה שהשם רצה לתת לכם. והיא תאיר לכם את החיים. זה עכשיו נראה לך הזוי מה שאני אומרת. אבל זה ילדים שמביאים אהבה בבית, שנותנים חום, שמקפיצים את הבית להיות לא בית שגרתי. הבטחה של בת שבע, נכון? כל השלבים הבטחתי לך דברים. תודה. אני אעשה לך עוד חיבוק חזק, זהו. טליה, אנחנו נעמוד על הרגליים ביחד. הייתי כמעט בת 22 כשילדתי את צער, הבכור. זה היה החלום שלי מבחינתי. אני מגיל מאוד צעיר זוכרת את עצמי רוצה להיות אימא. הפכתי להיות אדם אחר, הייתי רגישה יותר, הייתי מודעת יותר. צער גדל כבר, קרוב לגיל 2.5. כשהבית כבר הגיע לסיומו, החלטנו שאנחנו רוצים להביא ילד נוסף. אני זוכרת את הבדיקת הריון שעשיתי. הייתי מרוגשת ובכיתי וקראתי לאופיר, אמרתי לו, תראה, אנחנו חיוביים להיריון. הגיע יום הלידה הזה, אני זוכר את זה עד היום, זה היה במוצאי שבת. היינו אצל סבתא שלי. אני אמרתי לה שאני לא בא, כאילו היא גם אמרה לי, אין צורך שתגיע, נגמור את הלידה, נראה שהכל יעבור בסדר ותעבור אחר כך. אין צורך שתעמוד שם סתם בחוץ ותמתין את כל השעות האלה עד שתקרה הלידה. בשום שלב בהיריון לא היו לי חששות. היינו כל כך בשליטה על כל מה שקשור להיריון והלידה הזאת, ששום דבר לא סימן לנו שבאותו רגע זה הולך להתרסק.
אני זוכרת את אמא שלי וחמותי עומדות אחת ליד השנייה משמאלי. המיילדת הייתה מקסימה, צעירה, וביקשה ממני להתחיל ללחוץ. אמא שלה עמדה צמודה לידה, וחמותה נעמדה על כיסא, שאני עד היום זוכרת את זה כזה משהו די יוצא דופן. היא נעמדה על כיסא עם מצלמן, וממש אני לא אשכח את זה, כי היא עמדה מלמעלה וממש הסריטה את הלידה. ואז לאט לאט מתחיל להגיח הראש של התינוק, של מלאכי. זה הרגע שמלאכי עושה את הסיבוב עם הראש, הוא מסתכל עליי, ואני אליו, כאילו את המבט הזה, את האלם שלי, והוא ממש כאילו הסתכל אליי. אני אליו, כאילו, השוק הזה הראשוני, והתחושה הזאת של היד שעוברת, כאילו, החליקה לי ולא היה סנטר, אני זוכרת שכבר אז, כאילו, משהו עבר בי כזאת, איזה צמרמות כזה, כאילו, היד החליקה לי, כאילו, לא היה סנטר. ופתאום אני שמה לב גם שאין אוזניים, וככה, אני זוכרת הייתי בסוג של איזה אלם, איזה בלקאוט כזה, ואני גם נבהלתי, אמרתי, מה הולך לצאת עכשיו עם הגוף? חמותי, מרוב שהיא נבהלה, נפלה לה מסרטת וידאו. אמא שלי נתנה צרחה. המיילדת פתחה עיניים, לא הבינה מה נולד. ועשיתי סימן לחמותה, חמותה של אפרת, לרדת מהכיסא, שתרד מהר, והיא ירדה והיא אומרת לי, מה קרה? אמרתי, הרוצי תקראי לאחראית משמרת, למיילת אחראית משמרת מירי. יצאה החוצה מהדלת, האמא של היולדת וצעקה, אחראית משמרת, תבואי מהר לכאן. טסתי לחדר, ואני רואה את מיילדת צעירה, עם תינוק שהוא עדיין בין רגלי האישה, עדיין מחובר בחבל הטבור לאמא, ועם מראה פנים מאוד לא שגרתי. הוריתי למיילדת לנתק את חבל הטבור, לקחתי אותו במהירות החוצה, תוך הזעקה בדרך של רופא ילדים, לעמדת החייאה. אני חושבת שאלה היו 5 דקות הכי ארוכות בחיים שלי, ששכבתי לבד בחדר לידה. אני לא שומעת אף אחד, אני לא נתמכת על ידי אף אחד, והנורא מכל, הילד שלי לא איתי. ואז נכנסה חזרה המיילדת. היא בכתה נורא. היא הבינה שמשהו מאוד מאוד לא טוב קרה. היא עדיין לא ראתה את מלאכי, אבל התגובה שלה הייתה של בכי נוראי ומילים קשות כמו, למה זה קרה לי? איך אני אגדל ילד מאוד לא שגרתי? מה יהיה איתנו? היו משפטים מאוד קשים בחדר. במיוחד שבעלה הגיע, מאוחר יותר. אני זוכרת שהוא אמר, אני לא לוקח ילד לא תקין הביתה, אני זוכרת את זה. אני חושב שאני הראשון שראה אותו, כן. אני הראשון שראה אותו, אפילו אפרת לא ראתה אותו. זה היה משהו כמו 2 שעתיים, 1.5 שעה, ככה אחרי הלידה. הסתכלתי על הילד וראיתי כאילו שזה משהו מוזר. אני לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. ראיתי את הפנים עם עיניים שקועות, בלי אוזניים, פה שסוע כזה כלפי מטה. כאילו ממש משהו שאי אפשר לתאר אותו כבן אדם. משהו מוזר כזה זה היה, ממש מאוד מאוד מוזר. אני מיד הבנתי שכאילו החיים שלנו הולכים להשתנות. ידעתי שאני צריך לסחוב את השק הזה איתי כל החיים.
באותו מוצאי שבת אני פוגשת צוות הפוך לגמרי. צוות מטולטל, צוות לא רגיל. ומתקרבת להריסה, עוברת את הטלטלה, מבינה לגמרי מה שהם חוו למטה. ואני מרגישה את הדופק, אני מרגישה את הלב שלי מגיב חזק, ואני בוחרת, לא, בת שם, את לא זזה משם, רגע, תני ללב שלך להירגע. תסתכלי, תביטי, רגע, אוקיי. ברור שזה מטלטל, זה לא מראה שאנחנו רואות, זה לא מראה שראיתי לעולם לפני שפגשתי אותו, זה לא מראה שראו באסף הרופא לפני שפגשתי אותו, זה באמת, זה רגע של טלטלה. וכשהלב שלי נרגע, אז היד שלי מבינה שהיא צריכה לעבוד, ואני מושיטה יד, ואני מלטפת. וכשליטפתי אותו, אני חושבת אולי, ואני יכולה להאמין בכוח, שזה הרגע שהלב שלי נדבק, זהו, כאילו. התסמונת שלי נקראת קריצ'ר קולינס. זאת הפרעה גנטית שגורמת לעיבותים בפנים ובגולגולת. התסמונת הזאת נדירה, בערך אחת מכל 50,000 לידות. בארץ יש עוד עשרות בודדות כמוני. אני מכיר רק 2. אי אפשר לרפא קריצ'ר קולינס. אפשר רק לטפל בתסמינים שלה על ידי ניתוחים פלסטיים. את הכל עברתי. עברתי ניתוח לשיזור אוזניים. עברתי עוד ניתוח להזזת קו הלסת כדי שיהיה מראה יותר טוב. הרימו לי את העפעפיים. בשמיעה טיפלו בי על ידי מכשיר שמיעה. ואז עברתי ניתוח להשתלת שתן. חוץ מזה, אני רגיל לגמרי. מתפקד רגיל, מרגיש רגיל, חושב רגיל, הכל רגיל. לא החזקתי אותו, לא הרמתי אותו. הבנתי באותו רגע, באותו שנייה, שאני חייב ליצור את הנתק הזה בשביל להימנע מאיפשהו להיכנס רגשית לסיפור הזה. לא היה לי כלים להתמודד עם הדבר הזה בצורה אחרת. זהו, זה בעצם, המחשבה שלי ננעלה באותו רגע, שזה לא יקרה. לא יודע, לא משנה מה, זה לא יקרה. אחרי תקופה של 6-7 שעות, שמבחינתי הם היו כמו נצח, אופיר מגיע לחדר, מבקש מכולם לצאת, ואומר שהוא צריך לדבר איתי על המצב. ואז אופיר התחיל להגיד, אני חושב שכדאי שנשאיר את מלאכי בבית חולים, מישהו אחר יגדל אותו. אני מסביר לה שבאמת, שכאילו, יש בעיה עם הילד. ואני לא רואה איפה יש לנו אמצעים לטפל בו בהמשך החיים בצורה כזאת. זה נושא שישנה לנו את כל החיים, גם את הטיפול בילדים האחרים שאנחנו נתכנן ושיש לנו. מי אומר דבר כזה? מי מציע כזאת הצעה? מי מציע להשאיר את הילד שלו? לא משנה באיזה מצב הוא, זרוק מבחינתי. זאת הייתה המחשבה שלי. לא היה לנו כלים באמת לבוא ולהגיד, אנחנו כן יכולים לעשות את זה, אנחנו כן יכולים להתמודד עם זה. שנינו נבהלנו. כל 3 הימים האלה שהייתי מאושפזת, לא ראיתי את מלאכי. כולם סביבי אמרו, עדיף לך לא לראות אותו, את תיקשרי אליו. ואחרי 3 ימים אנחנו עוזבים את הבית חולים,
כי מבחינה בריאותית אני בריאה ויכולה להשתחרר. ואנחנו יוצאים הביתה, בידיים ריקות, בלי מלאכי. אפרת הסתגרה המון זמן בבית, הייתה בדיכאון גדול. אני הנחתי בצד את זה, כאילו, כמה שיכולתי, בגלל שראיתי שהכאב שלה הוא עצום. זה השלב שהבנתי שמה שאני עושה הוא נורא מכל. כי באמת אין דבר כזה, זה לא טבעי להשאיר ילד ככה, בלי חיבוק, בלי חום, בלי קול של אימא, בלי אימא. אופיר חוזר באותו יום לעבודה, בבוקר, ואני חושבת לעצמי, מה אני עושה עכשיו? אני לבד, אף אחד לא איתי, אין מי שיגיד לי מה לעשות. עולה לאוטו ונוסעת לבית חולים. אני מגיעה לתינוקייה, ואני מגיעה בדיוק לדקה שאחות מאכילה אותו. הוא בוכה את נשמתי, ממש. זה לא כמו שתיארתי לעצמי. הוא שונה מאוד, הוא מיוחד, הוא נראה כמו אדם מכוכב אחר. זה ממש, זאת הייתה התחושה שלי. אמרתי, וואו, זה לא קרוב למה שציירתי לי. והאחות שמאכילה אותו שואלת אותי, מי את? אמרתי לה, אני אימא שלו. אז היא אומרת לי, נזכרת להגיע? כעובדת הסוציאלית של הפגייה, זו הייתה הפעם הראשונה שראיתי אותה. היא החזיקה אותו דקות ארוכות, היא בכתה מאוד. היא קראה לו בשמות חיבה, היא קראה לו יפיוף שלי. היא נשקה אותו, היא לא יכלה לעזוב אותו. היא דיברה אליו, היא אמרה לו הרבה מאוד מילות חיבה. אני חושבת שהיא גם אמרה לו סליחה. אם אני זוכרת נכון, היא אמרה לו סליחה. היא ביקשה ממנו סליחה. והיה לה גם קשה להניח אותו מהידיים ולהחזיר אותו. מאוד, היה לה מאוד קשה. הייתי נוסעת לאסף הרופא, לבקר אותו, מביאה לו עוד קצת בגדים, כבר הגעתי לשלבים שאני מאכילה אותו. אני זוכרת שהלבשתי אותו בבגד שהבאתי מהבית. זה היה הרגע שהכרזתי, הנה הוא שלי. אני מלבישה אותו עם הבגדים שקיבסתי, עם הריח שלי, בגדים שהבכור שלי לבש כשהוא היה בגיל הזה. זה גרם לי לתחושה של שייכות מאוד, מאוד גדולה. אני הרגשתי שאי אפשר יהיה להפריד ביניהם. ככה הרגשתי או ככה חשבתי באותו רגע. שברגע שנעשה החיבור הזה, שאי אפשר יהיה להפריד ביניהם יותר. אבל אני טעיתי. אני לוקח את זה על עצמי, את כל האשמה של בעצם אני סוחב את זה עד היום, כאילו לא לקחת את הילד, אני בעצם דחפתי לשם את אפרת. כנראה שהיא הרגישה חסרת אונים ומבולבלת באותו זמן, ואנחנו החלטנו שאנחנו לא לוקחים את הילד. זה לא חשב שכאילו חס וחלילה הילד נפטר, אבל זה אותו דבר. זה מבחינתנו היה אותו דבר. וואו. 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 מילאנו את הכיור בהרבה מים ושמנו לו קצף שהוא ייהנה. גם רואים את זה, כמה שהוא שמח, את החיוך.
ממש מרגש. יום אחד החלטתי, אמרתי ללידיה, וואו, לידיה, מלאכי הוא תינוק שהוא פה, אנחנו מטפלים בו. אין מי שיצלם אותו, הרי ההורים מצלמים את הילדים. אני אביא את המצלמה שלי ובואי נתחיל לצלם אותו. לאן שהוא ילך, שיהיה לו תמונות ראשונות מהחיים שלו. שאולי זה ייתן לו הבנה למה הוא ננטש, מה, לא יודעת, לא יכולה לבוא להגיד, אבל אמרתי, חשוב שיהיה לו אלבום מתמונות ראשונות של החיים שלו. לא הכרתי את המושג אומנה. זה משהו שגיליתי באותם ימים. זה נתן לי נחת, אני חייבת להגיד, בתוך כל הכאוס הזה, ובתוך כל הכאב העצום הזה, ובתוך כל הלא ידוע הזה, באמת, זה היה בשבילי תוהו ובוהו. אני לא יכולה אפילו במילים לתאר את ונתתי את האוקיי. היינו צריכים לחתום על מסמכים. סליחה. סורי. יום לא פשוט. לדעת שאתה מוותר על הילד שלך. לא היה לי מושג מתי אני אראה אותו שוב, מתי אני אחבק אותו שוב, אם הוא יזכור אותי, אם הוא ירגיש אותי. אמרו לי שננטשתי, שההורים שלי עזבו אותי בבית חולים כי לא הייתי רגיל. לא הייתי כמו כולם, הייתי שונה. אני מנסה לדמיין את זה, את הימים הראשונים האלה של תינוק, שאמורים להשפיע על כל מי שהוא יהיה. אני בטוח שזה ישפיע עליי. אם אני כועס, אני לא יודע לענות על זה. כל פעם שאתה מחבק, אתה מבין עוד יותר את הטלטלה הפנימית שלך, את זה שאתה לא יכול להשלים עם זה, שתינוק שוכב בלי אבא ואמא. זה משהו מטורף, הוא חייב מישהו. אני 3 חודשים הולכת מבקרת, חוזרת לב שבור, הולכת מבקרת, שומעת שאין פתרון, הולכת, עולה, נקרעת, לוקחת אותו קצת לחדר לידה לכמה שעות, כשיש פנאי, ובעצם הלב שלי הולך ומתחבר, ואני מבינה שאני לא יכולה להתעלם מהמציאות של מלאכי. איך זה קרה? חזרתי הביתה אחרי איזה ערב, שלקחנו את מלאכי לחדר לידה בתוך העגלה, ואני מבינה שאין פתרון. אני חוזרת הביתה ואני פשוט לא מצליחה לישון. 1 בלילה, 2 בלילה, ואני אומרת לו, שלומיק, אני לא מצליחה לישון. והוא אומר לי, מה קרה? אני אומרת לו, התינוק הזה רודף אותי. הוא אמר לי בכזאת פשטות, אז תפסיקי לדבר, תעשי מעשים. ואז אני מזכיר לה, שבעצם לא ראיתי אף פעם את הילד. כאילו לקבל את השונה, להכיל את השונה,
אולי אחד מהמשימות הכי לא פשוטות לכולנו, למשפחה, ואז חשבנו שבעצם כדאי שאני אסע לראות אותו. לשבת בחדר, ופשוט להמתין לאותו תינוק שייכנס. הוא נכנס עם העגלה, והוא ככה, בת 7 מרימה אותו, ואני רואה אותו מרחק של 5 מטר. איך אני אומר, לא נעים לי להגיד, אני כמעט התעלפתי במקום. וזו הגדרה מדויקת. זה כאילו לראות משהו שאתה לא, זה קשה. והיא מתקרבת אליי, ואני מבין שאני צריך לפתוח את הידיים. והיא שמה לי אותו פה. וואו, זה היה רגע שזה לא עבר, לא היה קל. זה החזיק מעמד דקה, לא הרבה, והחזרתי אותו לעגלה. ואנחנו יוצאים משם, אני כן שואלת את שלמה, נו. הוא אמר לי, אשתי, 8 ילדים בבית, מה עושים? איך פותחים לבבות של 8 ילדים? אבא ואמא אמרו שזה יהיה בחירה שלנו, זאת אומרת, זה לא יהיה משהו כאילו משהו חיצוני, וגם שאתה תוכל להגיד כאילו את הדעה שלך באמת. זאת אומרת, אפילו אני, שהייתי ילדה ממש קטנה, אז זה היה לי את הבחירה. היה לנו חדר קטן, אני זוכרת על הפסנתר, אז הם הניחו תיבה, והיה פתק רוצה, לא אכפת לי, או מאוד רוצה. אני זוכרת את המתח, אחר כך כאילו, תגידו כבר את התשובה, כאילו, מה יצא, מה? זה היה ממש אחד כזה, היה 3 מאוד רוצה, ו3 לא אכפת לי, כאילו... לא, רוצה נראה לי. רוצה או משהו שם, כאילו... 3 רוצה, 3 מאוד רוצה. כן. אני זוכרת עצמי עומדת בחצר ושוטפת את הלול ומנקה את כאילו, הכל התכוננות לתינוק. היום הראשון שראינו אותו, צרוב לי בזיכרון. השכנה אומרת לנו, בואו לבית, אמא שמחכה, יש לכם הפתעה. בתור ילד, מה זה הפתעה? אתה יודע, זה חטיף, ממתק, משהו, אתה לא יודע כאילו עוד להבין מה זה הפתעה. אנחנו נכנסים הביתה, אני זוכר שההורים שלי הביאו לו טאפו צ'יפס, לא זוכר למה יש לנו טאפו צ'יפס. כן, כן. ואנחנו רואים את מלאכי כזה על הרצפה. אמא שלי מסבירה לנו שיש לנו אח חדש. עכשיו, בתור ילד, אתה עוד לא יודע מה רגיל, איך ילד אמור להגיע, לא ילד אמור להגיע. כאילו, אני זוכר שכאילו, מהרגע הראשון זה היה טבעי, לנו, כי אנחנו עוד לא הכרנו משהו אחר. אין זיכרונות, זה יום משמעותי בחיים, בגיל הראשון שאני יכול לזכור אותו, זה היום שהוא הגיע. הוא הגיע אלינו באמת כמו עובר כזה, כאילו, הוא היה באמת כמו תינוק, הוא היה בן 4 חודשים, וזה הרגיש תינוק בן 0, רק רצינו כבר לקחת אותו לטיול, וזהו, ולהיות האחיות, כאילו, האחראיות. כן. שם מלאכי הוא שם שאהבנו מאז ומתמיד, ואף פעם הוא לא נדבק לנו לאף אחד. הוא היה כל כך מדויק, כי הוא באמת מלאך השם, ילד מדהים של הקדוש ברוך הוא. כל שבת היה לי חשק שהוא יחוש את השמחה של השירה, כי זה משהו חזק. אז הייתי תוקעת אותו בידיים שלו, הייתי אומרת, הוא ישמע אותך הכי קרוב ככה, אולי הוא ישמע משהו. לא ידעתי מה הוא שומע. גם כששרתי לו, שרתי בקול, כי לא ידעתי מה הוא שומע. אז אמרתי, החזק יחדור, ישמע. וכשכבר היה את המכשיר שמיעה, ופתאום ראינו את העיניים שלו נפתחות, והתחילו לנגן, הוא פשוט זחל לפסנתר להדביק את המכשיר. הוא זחל לגיטרה להדביק את המכשיר. הוא הבין שככל שהוא מתקרב עם המכשיר, הוא שומע עוצמות. ואני זוכר את הרגע ששמו לו את המכשיר שמיעה, ואני זוכר שכל המשפחה שמתלהבים ומגיעים ושמים לו את זה על הראש, ובהתחלה הוא קצת נלחם איתו כזה, כי הוא לא הבין מה הוא עושה, ואני זוכר שהוא ממש שם לו, אני זוכר שמראש הוא התלהב איזה
לא יודע, איזה 5-6 שעות, כל מה שעשינו זה הלכנו מחדר לחדר בבית ובדקנו כמה הוא שומע ומה הוא שומע ואיך הוא שומע ולמה הוא עושה, ואני שמתי את המכשיר על הראש שלי כדי לשמוע בווליום, ואחרי זה כל האחים שלי שמים את המכשיר על הראש שלהם כדי לשמוע בווליום. הוא היה יושב סרט שלם עם רמקולים על האוזניים, ככה הוא היה שומע את הסרטים. הוא לא לגמרי לא שמע, כאילו לפני, היה לו... הוא היה צריך פשוט ווליום מטורף. כאילו, הסרטים היו בווליום שכל הבית שמע את הסרטים, כולנו ידענו מה הוא אוהב, ועל דמבו, שזה כאילו קטע. עכשיו, כאילו, לחשוב על זה שהוא היה מת על הסרט דמבו, זה פשוט מצחיק, כאילו, איך החיים האלה מתגלגלים. הוא היה יושב רואה את זה גם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אני לא זוכר את עצמי זוכר בבית הזה שפתאום הפך ביום אחד לבית שלי, אבל בטח שמחתי. משהו חם כזה, ביתי, בלי כל הבלגן של בית חולים. אותה אימא כל הזמן. יש מצב שגם פחדתי שזה ייגמר, שהכל נחמד וזה, אבל זה לא יימשך להרבה זמן, וגם מפה אני אצטרך להיפרד. יותר מאוחר הבנתי שלא רק שאני נשאר, אלא שאני הנבחר. אני הילד היחידי במשפחה שבחרו אותה. בת שבע בחרה את הילד הספציפי הזה, שאותו היא רצתה לגדל. לטוב ולרע. ואמרה, אותו אני רוצה. הוא יהיה הילד שלי. זה היה דבר שיש לו משמעות אדירה להמשך ההתפתחות שלו. הוא נבחר. בגיל 0.5 שנה התחלתי לנדוד לחפש תשובות רפואיות. לא ידענו מה לעשות, גם בת שבע אמרה, וואו, צריך פה לפתור את הבעיה. המראה, זאת אומרת, אי אפשר להשאיר אותו ככה, זה לא הגיוני, זה לא נכון. אתה קולט כמה ילד חריג, כמה ילד שונה, הוא כל כך צריך להתמודד, והילדים שלנו זה לא היה להם קל בכלל. אתה יודע שכל מקום שבו תלך, אתה תהיה כמו מגנט לאנשים. אנשים ממש היו עוצרים ומסתכלים. וזה לא נעים, זה בסוף סיטואציה לא נעימה, גם בשבילו, בשביל מלאכי, כאילו נורא רחמנו עליו. ידענו שהוא רואה את זה, שמסתכלים. הוא היה רואה את זה, מגיל מאוד קטן. הוא מבין את זה. כן, נכון, הוא היה מדבר על זה. היינו שואלים אותו גם, זה מפריע לך, זה... הוא היה אומר לא. לא, כן. לא, זה לא מפריע לי. אבל זה הפריע, בסוף זה הפריע. בטוח זה מפריע. פנינו למרכז למומים מולדים של הגולגולת בארץ. יושב שם צוות אינטגרלי של רופאים מכל הארץ, כל אחד מתמצא בחלק אחר של הגולגולת, מושיבים את הילד באמצע, ובונים לו תוכנית. 12 ניתוחים. כן. מגיל 1.5 עד 15 היה הניתוח האחרון? כן. הניתוח שאני הכי זוכר זה הניתוח של הברגים שהוא עבר, כאילו בסביבות גיל כיתה ב', כיתה ג' שלו, משהו כזה. מה מסובך היה בניתוח הזה? זה שכאילו אתה שמים לך 2 ברגים כדי להוציא את הסנטר שלך החוצה. וכאילו כל יום אתה צריך לסובב את הברגים בשביל שהסנטר תצא קצת, כל פעם קצת קדימה. אמא שלי הייתה אומרת כמה שעות זה הולך לקחת, וטטטה, והתקשרנו אליה באמצע היום, ולא היא ענתה לי, אבא ענה לי. ותמיד כשמתקשרים לאמא ואבא עונה, זה לא סימן טוב. זה כאילו, זה אומר משהו קרה והיא לא יכולה לדבר עכשיו, כאילו, מה קורה, כאילו, ואמרתי לו, מה קורה, מה, צריך להתפלל.
המרדימה, היא יצאה ואמרה לנו, תתפללו, איפה שאתם יכולים, תשלחו תפילות עד רבי נחמן, והתחלנו להפעיל את כל מי שצריך, כי המרדימה הבינה שזהו, היא צריכה פה נס. זהו, זה לקח עוד איזה שעה של מתח עצום, עד שהיא יצאה והודיעה לנו שעה שהיא נצח. נצח, שהיא הצליחה להחזיר אותו לחיים, פשוט להחזיר ולגרום לו להתחיל לנשום. הבעיה בניתוח הזה שזה כאילו, אחרי שפעם אחת סומך את הברגים, אתה לא רוצה לסובב אותם כבר עוד פעם. וזה כאבי תופת אמור להיות, כאילו זה באמת, אתה חושב שעצם אמורה לזוז מהמקום ולהתארך לאט לאט. כאילו זה בעצם לעצב את העצם מחדש. המנתחים אמרו אם אתה צריך לתפוס אותו חזק ולסובב וממש להילחם איתו. הוא לא היה צורח או משהו, הוא היה כאילו, היו יורדות לו דמעות כזה, וכאילו, זה קטע, כאילו, זה יותר אוכל לך את הלב. כאילו, לראות ילד קטן מתמודד ככה, אתה אומר, הוא יודע שהחיים האלה כואבים. ערב אחד אני חוזרת הביתה, ואני מקבלת טלפון. ובטלפון אני שומעת קול של אישה ששואלת אותי, אפרת? אני אומרת לה, כן. היא אומרת לי, מדברת בת 7, ואני זוכרת שהדבר היחיד שעלה במחשבה שלי זה לנתק לה את הטלפון, וזה מה שעשיתי. נתקתי לה את הטלפון בפנים. והיא לא ויתרה, והיא התקשרה שוב. ואז היא אמרה, אולי בכל זאת תקשיבי לי, אולי בכל זאת תתני לי להגיד את מה שיש לי להגיד. אמרתי לה שהילד שלה הוא שלי והוא שלנו ביחד. שהוא ילד של שמחה וילד שמאוד ממלא, ושהבית שלי הוא שלה. היא יכולה לבוא ולראות ולהרגיש את הרוגע האמאי, כי אני בטוחה שיש שערה. והיא לקחה את הזמן. אני זוכרת את הפעם הראשונה שבת 7 הזמינה אותנו אליהם הביתה. אופיר לא רצה להצטרף, והלכתי עם אמא שלו. הגענו לשם, ואנחנו רואים תינוק בן 3 בערך. רץ, משתולל, מבסוט, מאושר, שמח. הוא ישב עליה. איך אומרים? הוא לא ידע שהוא יושב על אמא שלו. כולנו ככה היינו בהתרגשות כזה. הוא יושב על אמא שלו, הוא לא יודע. הצגנו אותה כדודה. כן, כדודה, והיא מתנות, והכל בסדר גמור. היא אמרה לי, בואי נגדל אותו ביחד. אני חושבת שהייתי בהלם מעצם ההצעה, ואמרתי לה, ומה הצעת לי מקודם? אני רוצה רק להיות בטוחה שזה, היא אומרת לי, כן, אני רוצה שנגדל את מלאכי ביחד. ופה היא כבר הרחיקה, היא אמרה, אני רוצה שאנחנו נהיה בבר מצווה שלו ביחד, ואני רוצה שאנחנו נהיה בחתונה שלו ביחד. אמרתי לה, לאן את הולכת? היא אומרת לי, אני הולכת לשם ואנחנו נגיע לשם. ומאז למעשה כבר זה הלך ויותר ויותר נהיה קשר חם-משפחתי. בתור ילדה זה היה לי תחושה של עוד שנייה הם יראו כמה הוא חמוד, והם פשוט יקחו אותו. הם כאילו יגלו שהם כאילו עשו את טעות חייהם, ויש כאן את הילד הכי חמוד בעולם, כאילו, למה שהם לא יקחו אותו חזרה? ואמא שלי גם לא שיקרה עלינו, כאילו, היא הייתה אומרת, כן, אם ההורים שלו ירצו אותו אחד מן הימים, הוא שלהם. כאילו, מבחינתנו הוא היה מושלם. כאילו, למה שהם לא יתעוררו בבוקר ויגידו, בא לנו אותו? זה היה לנו ברור שזה יקרה מתישהו. כן. בסטייט אוף מיינד שלי, אמרתי שזה משהו שיגמר עוד מעט. הוא יחזור הביתה, אנחנו לא נחזיק אותו שם עד בר מצווה, הוא קצת יסתדר וקצת הבריאות שלו תהפוך לנוחה יותר וקלה יותר, ואנחנו נוכל להחזיר אותו הביתה. בואו נשמע את החתן! תנו לו מחיאות כפיים כולם! אנחנו כבר מחכים 13 שנה לאירוע. בסוף זה מגיע, בר מצווה,
יהיה גם חתונה, אל תדאג, יש כבר חופה, הכל מסודר. את הבר מצווה שלי אני זוכר טוב. אני זוכר שכל מי שהיה שם הכיר אותי, אהב אותי. זוכר את אמא שלי ואת אפרת, זוכר את אבא שלי ואת אופיר. אבל העולם בחוץ לא כזה. בחוץ אנשים מסתכלים עליך. המבט הזה זה לא כיף, זה מעליב. אני לא מאשים אותם. אם אני הייתי במקומם, גם אני הייתי מסתכל. הלוואי והייתי יכול ללכת ברחוב ולהיות סבבה עם איך שאני. לא להרגיש שאני איזה טעות גנטית. זה חוזר אליך. זה חוזר אליך בשמחות, זה חוזר אליך בעצב, זה חוזר אליך במפגשים משפחתיים. תמיד, תמיד, תמיד זה נמצא, וזה לא מרפא. זה לא מרפא. אני יודע איפשהו שיהיה לי... שהעונש שלי יגיע. מאז אני חי בהרגשה הזאת. אני מקווה שהעונש יהיה רק בעולם הזה ולא בעולם הבא. וזה ההרגשה שאני חי איתה מאז. שהעונש יגיע. אז מה אתה אומר? יש דברים שהיית רוצה נניח להגיד לי ואף פעם לא אכלת? לא יודע. לא יודע. לא שאני עכשיו כאילו בא עוד פעם ואומר שאתה צריך להבין אותי למה עשיתי את זה, אתה לא צריך להבין אותי. אני לא אצליח להבין בחיים, רק שאני... גם אם אני אנסה אני לא אצליח. אין לי מילים, אני לא... כן, היא צדה. תביא לה איזה פרקים, סקוטי, בואי קחי. כמו שהיה.
זה קל לכעוס על הורים שהשאירו אותי שם. לא ראו אותי, לא רצו אותי. אבל היום אני יודע שהם לא באמת השאירו אותי שם. הם סוחבים את האשמה על זה כל החיים שלהם. אתה לא יכול לנטוש ילד ולא למות תוך כדי. היום אני מחפש מוזיקה חרישה, אני מחפש את הים, אני מחפש איפה בקרי ירושלים משחקים השבוע, אני מחפש מה לעשות בצבא, אני מחפש את אלוהים, אני מחפש משמעות. שלא יקדש לנו משהו משהו. בסוף אני מחפש אהבה. עד היום היה לי מאוד קשה למצוא מערכת זוגיות בחיים. כן הייתי רוצה לשנות את זה ולתת לזה צ'אנס. מה אני אכתוב באפליקציה? תתרגלי אליי? אני 1.72, קצת נמוך, רזה, משחק כדורגל, אוהב מוזיקה, בעיקר טכנו, מנגן על תופים, בחור רגיש כזה, נחמד כזה. ואז מה לכתוב? טיפה שונה, טיפה. אני צריך שמי שתהיה איתי, תתרגל אליי. תתרגל לפנים שלי. ואז אולי יצליח. אולי אני אכתוב לב גדול, מחפש דומה, רק תתרגלי אליי. אחר כך נסתדר.